טוב, אז אני היום מנסה לעשות פריבילד על שהעכבר הוא על הברך שלי. שנייה, זה קצת פריבילד קצר, ככה זה ברגיל. יש לי קצת תקיעות לפעמים כזה. עכשיו, קיצור בקליל, עכשיו עכבר על הברך. וואו, זה עומד להיות קשה. What the fuck? What the fuck? What the fuck, אחי? חצי מהילדים בישראל לא יודעים לעשות את זה, לא צוחק. וואו. טוב. זה קשה, זה... טוב. טוב. אז טוב. זה היה כל הענייני בערך להיום. מקווה שנהנתם. שיהיה לכם יום טוב. כן. תהנו.